קח לו בריח שם, אתה רואה שיש לו בחוץ? אז מה, קח, תיקח, אל תדאג. הוא יצא, אל תדאג לו. כן, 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 יפה, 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 יפה. עם היד אנגלית, קדימה. רוצה לשבור לו את הראש, סע. יפה, תמשיך, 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 יפה.
יפה מאוד, יפה מאוד. תרים אותו למעלה, תכניס הוקים, נו נו נו, תכניס את הוקים! אוקיי, אמן.